טוב, בואי נדבר על אלוהים. כפרה עליו. בואי נדבר על אלוהים, ואני נפתח כמה דברים, ואני אהיה אני בכוננות ספיגה גם. אוקיי. נראה לי שיחות איתה בכללי, זה כאילו זה כוננות ספיגה, יכול להיות? יכול להיות. שיט. כן. אמרו לי את זה פעם. אני אגיד לך מה, אני אומר אני בכוננות ספיגה, כי אני בכוננות ספיגה גם לספוג עכשיו מטח של דברים שלא ציפיתי להם, וגם כי אני באמת סקרן לשמוע עליו. כאילו... אוקיי, על אלוהים? על אלוהים. אני לא מכירה אותו יותר טוב ממך. את מכירה את אלוהים שלך יותר טוב ממני, וזאת הנקודה. אבל אתה מכיר את האלוהים שלך יותר טוב ממני. נכון, ואני חושב שזה בסוף החיבור. זה המשהו המאוד מיוחד הזה שאני מוצא בו, שהוא... אוקיי. יש לי איזה הקדמה לדבר. אצלי בראש, והפרק הבא שהולך לצאת באינטואיציה למתקדמים, זה ההבדל שאני מוצא בין דת, אלוהים ואמונה. כשמבחינתי הדת זה התלבושת, כשבמרכז מה שיושב בפנים יש את האמונה, ובמרכז האמונה יש את אלוהים. זה כמו כזה בצל שמתקלף. יש לי גם בצל, אבל הוא אחר, אוקיי. כלפי פנים. כשלי בדרך לאלוהים, אני הייתי צריך לעבור ארגזים של כאב כדי להבין שהוא בסוף אוהב אותי. אבא שלי הלך וחזר בתשובה באזור כשאני הייתי בן 15, הלך וחזר בתשובה. התחרד, אנחנו תמיד היינו מסורתיים, אני בגיל 15 עוד הייתי באומן, הייתי כאילו באיזה חוויה רוחנית מאוד מאוד מתפתחת וטובה. הוא התחיל לחזור בתשובה, אני התחלתי לחזור בשאלה קיצונית. לצאת בשאלה, תודה. תודה. אני שונאת על לחזור בשאלה. תודה על התיקון. וזה הגיע כאילו, הוא היה מאוד מידת הדין, מאוד קשה, הכל הגיע אצלו מתוך מקום של, זה חייב להיות ככה וזה חרדי, שחור לבן, כאילו אין מה זה. חרד. כן, ולחיות בבית כזה היה מאוד מאוד מורכב, מאוד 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 מורכב, גם כי ככל שהוא הלך יותר וצבר חוכמה יהודית, אז אני הלכתי וצברתי חוכמה שהיא מערבית קצת יותר מודרנית ומותאמת למציאות הזאת, וכל מה שהוא ניסה להעביר לי, גם אם היה בו תוכן טוב, זה היה כזה, מה אתה מבין? אתה מאמין באלוהים, זה היה בוז, זה היה כאילו... אתה עצלן, אתה כאילו, קצת קשה לך, אתה הולך כן, אתה קצת קשה לך, אתה הולך, אתה בוכה לאלוהים, קשה לי, כבד לי, כבד. עכשיו, לא הערכתי את זה, בכלל לא הערכתי. שנאתי חרדים אפילו ברמת כאילו, היה איזה שנה וחצי שהיו באמת קיצוניות, היום אני יודע להגיד בטווח הזה זרקי לי יש. שהסתובבתי ברחוב, ואיך שהייתי רואה, זה היה כזה איכס, שוחח חינם. תראו אותם מסתובבים כל השבט שלהם, כאילו, כזה. אני שונא, אני לא... אין אמצע, אנטי-אתאיסט הזוהם, כל הזמן כותב, אתה יודעת, פוסטים כאילו נחרצים קשוחים בפייסבוק על חרדים וכו' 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 וכו'. עכשיו, תקופה עברה, אבא שלי התאבד, אני מצאתי את עצמי באיזשהו תהליך חזרה נקרא לזה חזרה לאמונה במשהו שהוא גדול ממני. אני חושב שהטראומה הזאת היא כמובן פתחה לי את האפשרות לשאול שאלות חדשות גדולות יותר על מה שאני מכיר, ואז התחלתי המון לימודים של פסיכולוגיה ו-NLP ו-CBT ו-DBT והמון שיטות טיפול כאלה קונבנציונליות. ומשהו בסוף הרגיש לי חסר, ואיזה שנה בערך אחרי שאבא שלי הלך, נפתחה לי איזה צ'קרה ברוחניות, שפשוט הובילה אותי ללמוד המון זן בודהיזם והמון מיינדפולנס וכל מיני שיטות כאלה ואחרות. יום אחד ישבתי במדיטציה, והיה לי כזה, אוקיי, סבבה, הבנתי, יש לי את הרגש, יש לי את המחשבה, ויש לי את העולם ואת המציאות וכו' וכו'. ומי מזין את כל הדבר הזה? מי אחראי? הבנתי כאילו את התרגול של המדיטציה, וסילה, סמאדי ופרז'ניה וכל מי ברא את כל הדבר? אין בעיה, הבנתי שזה... ואז היה לי איזה רגע של תחזור לשורשים. כאילו, בתוך החוויה הזאת היה לי רגע של תחזור לשורשים, ואז התחיל איזשהו תהליך. תדליק. נו. תהליך. ואז התחיל איזשהו תהליך כזה של... פתאום דברים
שקשורים באמונה וברוחניות, נקלטו אצלי, הסנסורים נפתחו לזה. אז פתאום מצאתי את עצמי מתחיל לשמוע שיעורים של הרב יגאל כהן. וואלה, כן. זה הרב של הכי חוזרים בתשובה. כן, קודם תאמין, אחר כך, כאילו, רק גואטה, תתחיל, כל כן. אז לא, אז נגיד שניר גואטה, אני פחות מצליח להתחבר, אבל ספציפית, כאילו, היו איזה כמה אנשים, שזה גם, אני חושב נגיע לזה, רגע, המוח שלי רץ. החוויית חיבור שלי בהתחלה הייתה מאוד קשה, כי כשראיתי את זה, זה הקפיץ לי את אבא שלי. זה הקפיץ לי הרבה דברים כאילו של, זה מלא בשטויות, זה מלא די, חלאס, תפסיק לבלבל את המוח. אבל כשהייתי באיזושהי נקודת שבר מאוד מאוד משמעותית בחיים שלי, של וואלה, הנפש שלי מפורקת למיליארד חלקים, והחיים שלי מפוזרים, וכל מה שהכרתי, והאמונות שלי, והביטחון שלי בבני אדם, והמערכת אמונה שלי בבני אדם, הכל התפרק, ופתאום שמעתי, אני חושב שזה היה אחד מהשיעורים הראשונים ששמעתי, שיעור בביטחון. אוקיי. דיבר שם על חובת הלבבות, ועל ספר מדהים, שם משתמש בו ועובד איתו בצורה כאילו כמעט יומיומית. ובאיזשהו שלב היה לי כזה רגע של מרחק מאלוהים, ומאוד רצון להגיע אליו. והייתי צריך לעבור בדרך מלא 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 שלבים. גם לעבור את השלב הזה של, את השכבה הזאת של הדת, שמה שנקרא, יש אנשים שעושים מעשים בשם אלוהים, אבל הם עושים את זה בשם האלוהים שלהם. וזה לאו דווקא הכוונה או המקום האישי הפנימי שלי, ואז אחר כך זה עבר למקום הזה של, יש לי את האמונה שלי במה אני מאמין, ואיך אני מוצא את עצמי בתוך החיים האלה, מה עוזר לי להרגיש טוב, מה עוזר, זה בדיוק המקום הזה שדיברת עליו גם שלה. עכשיו אני צריך להרגיש ככה, אז ככה אני ארגיש. עכשיו אני צריך להרגיש יכול להיות שגם בתהליך שלי, כן, הייתי צריך להרגיש שאלוהים שונא אותי הרבה פעמים, כדי שאני אבין שהוא לא שונא אותי. שהוא הביא לי איזושהי מתנה בתוך האלם הזה, בתוך ההסתר הזה. והיום אני נמצא באיזושהי נקודה, שהשאלות שאני שואל על אלוהים, או כשאני שואל על אלוהים, אז אני נורא סקרן לשמוע את זה דרך בני אדם, ולאו דווקא רק דרך כתבי קודש, ובתוך הלימודים שלי ב4 שנים האחרונות למדתי גם קבלה, וגם המון נספחים כאלה, תומר דבורה, וואו. כן, כל מיני כיוונים שונים, וגם המון, פיזיקה של הדבר הזה, כי הקבלה בסוף מדברת תורה רוחנית שהיא בסוף אנרגטית. אז כזה המון חומרים שהייתי צריך לקבל כדי לתמוך, ויש דבר אחד שאני ממש מתרגש ממנו כל פעם, זה לשמוע אנשים שחוו את החוויה שלהם מול אלוהים, ואני חושב שזה אחד הדברים שאני הכי נהנה לראות אצלך בעמוד, את איך את מנגישה את הדבר הזה. אני בדרך לדייט מהטינדר, זה באמת מה שזה. וזה פיפי, כי זה כל כך נכון. אני יכול להיות ביום שבת בדרך לאיזשהו מקום, כשכאילו מתנגן לי ברקע כאילו איזה שיר שהוא מאוד מחובר אליי, אבל אתה שומע אותו בשבת ברכב עם סיגריה ביד. נכון. תפילת הדרך בשבת, אני אומרת תמיד. שאת מברכת בשבת במסיבת טבע, גם את זה העלית, והייתי כזה, איזה מלכה. כי, שוב, אני אומר את זה עליי, ואני ממש אשמח לשמוע עלייך, זה הדברים שאני מוצא שהם מחברים אותי. שכאילו, גם אם הבירור שלי הוא לא בירור אגרסיבי וקפדני כמו החרדים, הם חרדים, אני לא חרדי, אבל כן אני יכול... זה בחובת הלבבות למדתי, יש משפט שאומר, מוציא יקר מזולל כפי תהיה. אתה מוציא את הדבר היקר מתוך הדבר הלא טוב, ככה אתה, כמו הדרך שבה אתה מסוגל להוציא דבר טוב מתוך דבר לא טוב, ככה אתה נוהג בעולם. זה בעצם איזשהו מקום של, אני יכול להסתכל על כל אוכלוסייה בחברה, על השמאלנים הקיצוניים, ועל הימנים הקיצוניים, ועל החילונים, ועל האורתודוקסים, והרפורמים. לא להגדיר את המילה רפורמים. נראה לי שמישהי תורגרה, אני רק אומר. ראית תפסתי? אני לא יכולה לשמוע את המילה הזאת. רגע, יאללה, דברי אליי, למה? לא, אני מתעצבן ברמות. אני לא יכולה. אני פשוט לא יכולה לדבר על זה. זה נורא. זה רק מדליק אותי יותר לשמוע למה. אין, אני אצעק. לא, אני לא יכולה לדבר על רפורמים. אוקיי. למה? כי זה זרם שמה הבעיה איתו? מה לא הבעיה איתו? נו, בואי נשמע. לקחו את דברי אלוהים. כן. קראו למלא חתיכות, ופשוט חיברו את זה איך שבא להם. וואו, לא, אני לא יכולה, זה עושה לי, אני מזיעה, כאילו, אי אפשר. אוקיי, בסדר. לא מקבלת את זה. סליחה. וזרמים אחרים? כל מה שטוען שהוא בזרם, שהוא בדרך התורה, והוא סותר את התורה, אני מאוד מזלזלת בו. מה התורה שלך? אני גם לא אומרת שאני בדרך התורה. אז זהו, אז זה בדיוק הנקודה שלה, למה אני נהנה לשמוע.
כי הדבר הראשון זה שזה יקפיץ אותך, יצחיק אותי ישר, כי זה תמיד כיף לראות בן אדם מתורגר. וואי, זה נורא. מה? כי אני מנסה להבין, כן? מה אכפת לך שהם חיים כמו שהם חיים? אל תגידו שאתם בדרך התורה. אם מישהו אחד שלא יודע מה זה התורה, פוגש אדם שהולך בדרך הרפורמה, whatever, והוא חושב שזה התורה, אז אתה מכפיש את שם התורה, אתה מכפיש את שם השם בעולם. זה מסוכן מאוד להגיד שאתה אדם של תורה ומצוות. זה מסוכן, זה אחריות. ואף אחד מאיתנו לא כזה, כן? זה מסוכן מאוד. אבל יש להגיד שאתה דתי ויש ללכת בדרך שלך. כאילו גם היום דרך שלך היא לא בהכרח הדת. נכון. אני לא דתייה. אני גם לא אומרת לאנשים שאני דתייה. אני בצחוק אומרת שאני חרדית, אבל אני לרגע לא אומרת שאני שומרת תורה ומצוות. למרות שיש מצב שאני עושה יותר מצוות מהרבה מאוד אנשים שאומרים שהם. בכוונת הלב. בכוונת לב אני שמה את זה בצד כי זה אישי מאוד כביכול. זה לא משהו שיש לי מה להגיד אותו לאנשים גם, הבנת? זה מעניין, כי כאילו התורה שלי היא ממש כוונת הלב. אני מבין שזה... לא, ברור, זה מבורך, אני לא אומרת שזה, אבל אני אומרת, זה לא בר שיח כוונת לב. זה לא בר... הבנת? זה לא בר. זה לא של בר. זה לא של בר, זה לא בבר. בר לא קשור לזה, כן. אני לא יודע, כי זה כאילו, לי זה מרגיש שכן. לי מרגיש שדווקא שם נמצא מקום שאפשר לחבר בו. בסוף, שוב, אנחנו... ברור, הכל זה בסיסו של הכל. אוקיי. אבל עליו אין מה לדון. כי זה המקום האישי של כל אחד. הדת, המצוות, מה שציוו אותנו לעשות, זה לא קשור לרגש שלך, ולא שלי. כאילו, בעיקרון, נעשה ונשמע. בעיקרון. כן. זה לא נרגיש ונשמע. נכון. זה לא נרגיש ונעשה. זה לא נעשה ונרגיש. זה נעשה ונשמע. אני אבטל את עצמי למה שאני מאמינה שמי שיודע מה טוב לי החליט. כן, וזה דרך אמונה. כן. אני מבין מה את אומרת. וקשה לך עם הרפורמים ספציפית, או שיש עוד נגיד... כל זרם שטוען שהוא... כל אדם שטוען שהוא שומר תורה ומצוות והוא לא, והוא הולך בעולם... מי הוא כן? אני לא חושבת שזה ענייני. באמת אני חושבת שזה לא... כאילו... לא, כי אני שואל גם כי אני... הזכות לדעת למשהו כאילו קולקטיבי, ולמשהו של כולם ושל חלק מי. אני בפירוק שלי של הדבר הזה, אני מבין שהדת היא בעצם לוקחת הנהגה רוחנית מסוימת, סביבה בונה תפיסת עולם, תפיסת מציאות, שזה בונה את הקהילה, אז סביב זה הקהילה נבנית, זה התוכן שיש בתוכה, שבתוכה האמונה והאורח חיים וכו' וכו', כשהאמונה היא ממוקדת באלוהים ובמה שהוא מבקש ממני לעשות, וזה דבר אחד, והדת הפכה, ככל שהשנים התפתחו, וגם המושג הזה של סחר חליפין וכסף התפתח, אז גם הגענו לאיזשהו מצב שהדת הפכה להיות מקור להרוויח כסף ולייצר כסף. זה מקום שמאבדים בו את הדת. גם... כתות זה דת. אז אפשר גם פה להגיד כאילו, אוקיי, אז מי הוא כן? מי הוא כן איש אמונה, וכאילו אצלי הבחירה זה להגיד, אני אראה את הרפורמים, ואני אראה את החרדים, ואני אראה את הליטאים, ואני אראה את הברסלבים, ואני אראה את החבדניקים, ואני אראה את כל הפלגים. אתה אמרת עכשיו רפורמים כחלק מפלג יהודי? כן. אוקיי. כן, מהסיבה הפשוטה. זה לא זרם ביהדות. אז מה זה? זה לא יהודי. אז מה זה? זה פשוט דת אחרת. בהגדרה שלהם... לא אכפת לי איך הם מגדירים את עצמם, אני יודעת מה זה התורה. הם לא לפי התורה. האם חתכו לו בגיל 7 ימים ואמא שלו יהודייה? בסדר. האם הקניין הרוחני של אותה משפחה הוא קניין יהודי? שוב, לשם זה המקום שאני רואה וזה מה שאני מחבר היום, ואני מבין שזה גם לא תופס אצל הרבה אנשים, כי האמונה באמת, זה איפה את שמה את הלב שלך, זה איפה את, במה את בוחרת להאמין. בסדר? ואני אומר, כאילו בתוך כל הפלגים האלה שקיימים, יש איזה משהו מחבר, אחד. גם אצל החילונים, שהם לא מאמינים, סתם דוגמה, כאילו בפרק הבא אני גם מדבר על התפיסה של איך שאני תופס את אלוהים. כשאני מדבר עם בן אדם חילוני, זה שיח שהיה מתנהל אצלי בראש המון שנים, כשאני מדבר עם בן אדם חילוני על אלוהים, והוא אומר לי אלוהים לא קיים, אז אלוהים קיים. אנחנו עכשיו מדברים על אובייקט שקיים בראש שלך, שקוראים לו אלוהים, שהוא מכיל סביבו המון קונוטציות ודברים ומחשבות ודעתך אישית עליו ו-whatever. אתה יכול לבחור להאמין שהוא קיים, אתה יכול לבחור להאמין שהוא לא קיים. הקיום שלו, עצם השיח, קיים. הנוכחות... וגם אם לא היה עד עכשיו אלוהים, אז עכשיו יש. נכון, נכון, ואני חושב
זה אחד הפערים שקיימים גם בחברה, אני אומר חברה היהודית, אבל באופן כללי, כאילו, אנחנו כעם, לאורך כל ההיסטוריה שלנו, היינו בנקודות של למרוד במי שעכשיו נבחר להיות מלך, של להיכנס לפינות חשוכות, ותראי את סדום ועמורה, ותראי את מצרים, ותראי אפילו שנים אחר כך, כשהיינו בספרד, ואז גירשו אותנו מזה, אני אומר, אני מגורש לספרד בהיסטוריה שלי, אז כל התהליך הזה, כל הפרוסס הזה שעברנו, בסופו של דבר, כשתהיה שואה, חס וחלילה, לא ישאלו אותך, אתה רפורמי, אתה בכת כזאת, או אתה... לא ישאלו אותך את השאלות האלה. הבירור הופך להיות הרבה יותר נחרץ. ואז אני שואל את עצמי, אוקיי, אז מה הגמר תיקון שלי? כי אני אמרתי, אני רוצה לשאול שאלות, אני פה, רוצה לעבוד אותך, אמיתי, רוצה לעבוד אותך, רוצה לתקן מידות, רוצה לראות את הטוב בעולם, רוצה לתקן מה שאני יכול לתקן, מה שאין ביכולתי, תתקן אתה. בהבנה שלי שיש את כל הפלגים האלה, וההבנה שהיא, נגיד, יש רבנים שהם מאוד מידת הדין, נורא קשה לי להקשיב להם. תרגר אותי, לא יכול, לא, אז האמת שלך היא כנראה שלך והיא מדויקת לך. לי, לא עובר חלק בגרון, ליטרלי. אשכרה. לא עובר חלק בגרון. כשאני שומע רבנים שיש בהם חמלה, שיש בהם... הרב יעקב הרשבסקי, אתה מכיר? בטח, אני מת עליו, הוא כזה חמוד, אני מת עליו, אני עוקב אחריו. והדבר הכי חשוב באהבה זה שנדע. הוא כזה מתוק. פלא גדול. פלא גדול, והפלא הזה הוא אני מת עליו ממש. אז כאילו, כשאני אומר לעצמי, אוקיי, סתיו, מוציא יקר מזולל כפי תהיה, אתה רואה עכשיו רב שהוא מדבר והוא מידת הדין והוא תקיף, דון לכף זכות. דון לכף זכות את הרב הזה. שאתה רואה עכשיו... למה לדון לכתחילה? כי השאלה עלתה. כי עצם החשיפה שלי למציאות, כי עכשיו ראיתי איזשהו אירוע, פוף, קופץ בי הטריגר. שמעת רפורמים? הם לא... כי זה אוטומטית קורה. והאוטומט, הדיפולט הזה, הרבה פעמים זה מה שמרחיק. זה, שוב, אני כל הזמן מחפש לראות איפה אני מחבר את הדברים האלה בתוכי. לא כי אכפת לי מה קורה בדווח הרחוק. אכפת לי קודם איך אני תופס את זה, ואז זה ישפיע גם החוצה על הסביבה שלי. וכשאני רואה, לא יודע, נגיד... אני לא אנקוב בשמות כדי שלא יהיה לשון הרע, אבל ראיתי כאילו, היו כמה רבנים שראיתי, שאמרתי כאילו, אני אסיים את הדרשה שלך כי אני מכבד רגע את המעמד יש לי יראת כבוד למקום ולמעמד הרוחני שהגעת אליו, ואני אשב ואני אהיה סבלני עד הסוף, וכשיצאתי אמרתי, אוקיי, אני לא הולך להמשיך להקשיב לו, כאילו, אולי הוא צריך את האש השורפת הזאת כדי לא יודע, לתקן, לכפר על דברים שהוא עשה. ואני לוקח את אותו עד משקל גם נגיד לרפורמים, שאפשר להסכים הם יהודים, הם לא יהודים, הם כאילו... אבל כאילו הנקודת חיבור שלי לזה, זה איפה אני מוצא את עצמי בתוך החיים האלה, מצליח לחבר ולאסוף, כי כשאני עכשיו מסתכל על מתנחלים, סבבה, לא משנה איפה. כשאני מסתכל על שכונות סגורות בירושלים, אלא ששם ישמור, אתה לא יודע מה קורה שם. ואני מבחוץ אומר, וואי, מסכנים, הם לא יודעים מה יש בחוץ. יש מצב שהם שבויים של משהו. אז גם שם אני אומר לעצמי, בסוף זה התהליך שלנו כעם, ואם אני גם הולך לסיפור הרוחני, כי זה מה שתמיד מוביל אותי בתוך ההתקרבות ליהדות, בסוף זה ההתקרבות וההתרחקות הזאת שאנחנו חווים בתוך הספירלות. הנה, קיבלתם הזדמנות להיות במדינת ישראל, איך אתם מתנהגים, איך אתם מתייחסים אחד לשני. איך עכשיו. להגדיר נכשלנו זה כבר לשים אותנו, ויאללה, קוסומות, הם בדרך לעבדון. אנחנו קרובים לתיקון, אנחנו רואות אותו, אנחנו כבר הטיימר... אמרתי המשיח בדרך, באמת. זה לי, נכון? זה לך, נכון. תודה. אמן. אני לא יודע, האמונה שלי שבסוף הדרך הזאת שאנחנו עוברים, היא בסוף מביאה אותנו למקום שהחיבור והאחדות, כן, זה נשמע מאוד אוטופי ונשמע מאוד כאילו איזה מקום כזה שהכל בו מאוד משוחרר, פתוח וכולם טובים לכולם. אני מאמין שקיים מקום כזה. אצלי בתודעה קיים מקום כזה שיש בו אוטופיה שלמה, והיא לא מורכבת רק מאור ואהבה, היא מורכבת גם מחושך ופצצות לפנים, כן. וזה שילוב של השניים. ונגיד, בתוך השיחות האלה, וזה יוצא לי גם אם חוזרים בתשובה, וזה יוצא לי גם אם הייתי פעם אחת בכותל לפני איזה, לא יודע, שנתיים. נסעתי לכותל, הייתי אחרי פגישה אצל עורך חשבון שלי, שאמר לי, חביבי, אתה בחריגה של 50,000 שקל,
עכשיו תורך לעבוד. הלכתי לכותל, ועמדתי, ובהתחלה עמדתי ליד הכותל, וזה הרגיש לי, הנה אתה עומד ליד קיר אבנים. יופי, מה אתה רוצה לכתוב משהו בפתק ולבקש כן, ושיעלה למעלה, ואז הבנתי שגם שם הכוונה שלי היא מה שתוביל. הלכתי, עמדתי דקה-שתיים, ואני אוהב את ירושלים, וואו, את אשתי אני מקווה שאני אוהב ככה. המעמד הזה היה מבחינתי סופר חזק, ואז אני זוכר שכאילו חיפשתי תיקון הכללי, זה היה, בתקופה הזאת זה היה הדבר היחיד שבאמת הצלחתי להרגיש שהוא מחובר לי, כאילו אמרו לי, בוא תקרא את זה, תביאו לי משהו לא, זה 10 פסוקים שפשוט, פרקים שפשוט. הכל בפנים דחוס, מקופל היטב. ונכנסתי פנימה, נכון, יש כזה, אצל הגברים, יש את הכניסה לתוך החלל הפנימי, שזה כזה כבר יותר, כמו מערה כזאת, לפנים. נכנסתי והתיישבתי, ולא מצאתי תיקון הכללי, וגם לא הנחתי תפילין באותו יום. התיישב לידי בחור, תלמיד ישיבה. ראה אותי, הייתי עם מכופתרת לבנה ארוכה עד לפה. ראה אותי וזה, מה שלומך, איך אתה, מאיפה אתה, וזה. התחלנו להתקשקש ודיברנו איזה 15-20 דקות על החיים שלו, שאלתי אותו מה הוא לומד עכשיו, איזה מסכת, ופה ושם וזה. ואז הוא אומר לי, מה, אתה רוצה להניח תפילין? ואז פתחתי את זה ואני עושה לו ככה, וזה היה בתקופה שעוד הייתי... הרגשתי קצת לא בנוח עם זה שאני גם מאמין באלוהים, וגם שיש לי קעקועים, וכאילו זה הרגיש לי איזה כזה, איך הדברים האלה יכולים לגור ביחד? כאילו, אני גם חותם מצד אחד וגם מאמין מצד שני. מה זה חותם? זאת התפיסה שהייתה לי באותו הזמן. ואז עשיתי ככה, קיפלתי והעליתי, וכאילו הראיתי לו את הקעקועים ביד. הוא עושה לי, נו מה הבעיה, בוא, אני אשים לך חוצץ. ואני, בלי ששמתי לב, כאילו, הבחור בא, פתח לי את הכפתורים בחולצה, הרים לי את הזה עד לכאן, שם לי חוצץ והנחתי תפילין. מה זה חוצץ? פשוט שהקעקוע לא יהיה על ה... באמת? כן. אני היום מניח על הקעקוע, כי אני מבין שזה חלק ממני, גם אם אני רוצה וגם אם אני לא רוצה. זה פיזית, הכי ליטרלי, זה חלק ממני. לא ידעתי ששמים משהו. כן. אז... מה זה, בד? כן, זה פשוט כמו בד כזה שהוא שם. אז למה לא על החולצה שלך פשוט? לא, זה היה ספציפית על האזור. לא ידעתי ששמים חוצץ על קעקוע. זה מה שהוא עשה ברגע הזה. לי, מעניין. זה היה מיוחד משתי סיבות. אחד, ראיתי חרדי, שעל פניו אם אני רואה אותו בירושלים, אז כאילו זה החרדים של ירושלים, אבל פתאום בן אדם פתח לי את הלב. פתאום הוא בא והוא שיתף אותי, ואמרתי לו שהתחלתי לשמוע שיעורים, וכזה זרקתי כמה דברים מושגים כאלה שאני מכיר ויודע, כי גם אבא שלי התעסק בקבלה מעשית, בסוף ימיו דיבר עם אוטיסטים, עשה דברים מאוד, ברמה רוחנית מאוד מעניינים. לדעתי זה גם חלק מהדברים שבאמת שיבשו אותו, כי הוא התעסק בסודות גבוהים, כן, בסודות גבוהים מאוד. אז היה לי איזושהי אינפורמציה מקדימה, וזה שהוא פתח לי את הלב, כאילו היה איזה רגע שאלוהים אמר, אני צריך מישהו אחד, נציג אחד, מתוך כל הקהילה הזאת של החרדים, שיתפוס לי את הבחור המקועקע, הקיבוצניק, שיפתח לו את הדלת, שיראה לו שגם עם הקעקועים אני מקבל אותו. וזאת הדרך שאני מרגיש שאני מבקש ללכת בה, וזאת הדרך שאני מרגיש שגם אלוהים מנהיג אותי בתוכה, כי להאטם ולהגיד, עכשיו כשאני מכיר קצת יותר טוב את אלוהים, ואני לומד להכיר אותו עוד, אז להגיד על החילונים, יא מפגרים, תתעוררו, אתה היית שם, כאילו, קצת, אתה יודע, רגישות וקצת היגיון לסיטואציה, דעה יכולה להתחלף, אמונה יכולה להתחלף, דברים יכולים להשתנות בחיים, ובגלל זה תמיד פותח אותי, את רואה, את אמרת, זה משהו אחד, טריגר אחד, את פתחת אותי כאילו עד הקצה, כי זה מבחינתי המהות של האלוהות. זה מבחינתי האחדות הזאת, לא כסיסמה ביחד ננצח. תכתבו את זה על שמפויים ותמכרו, זה לא מעניין. מה מעניין זה איך אני פוגשת שלווה שבאה מעולם אחר, שבאה מחוויות אחרות בחיים, שיש לה את הטרלולים שלה ואת הדברים שלה, והיא באה והיא שמה את עצמה, ובדוק שיש איזשהו גשר. גם אם הגשר הזה, אנחנו לא נסכים על זה, אבל אני אכבד את זה שאנחנו בדעות שונות, זה גם גשר מבחינתי. ולא רק פיצוצים, מקלות ואבנים כאילו. כל המהות היום מבחינתי של השאלת שאלות, של הדברים שאני מחפש, של הרצון שלי, ספציפית, אני מדבר על העם היהודי, אני מבין שבסוף גם אני וגם את, טיק טק, אנחנו נתחלף מהעולם הזה, יבואו אנשים אחרים במקומנו, ומה שאנחנו נשאיר להם פה מבחינת הקניין הרוחני, זה מה שימשיך קדימה. כל זמן הפלג ההוא מושך לכיוון אחד, הפלג ההוא מושך לכיוון אחר, אנחנו בהתרחקות. למה? זה גורם אבל לחבל להיות ישר. גם גורם לחבל להיות ישר, אבל בסוף החבל הישר הזה הוא מתיחה פנימית של כל אחד. זאת אומרת, אם בתוך החברה החרדית
וזה, אני יודע שזה מורכב מה שאני אומר, ויכול להיות שאני גם לא צודק בזה, כן? אני פשוט משתף את החוויה שלי כרגע, יכול להיות שדעתי עוד תשתנה. בחברה החרדית, בכללה, יכול להיות שמרבית האנשים היו רואים אותי עם קעקועים, היו עושים איזה מבט זעוף, או אפילו היו מהירים משהו, וממשיכים. גם היו מלא פעמים שהסתובבתי עם חולצה קצרה באזור הכותל, והיו צועקים לי צעקות, הייתי מסתובב עם כיפה, תוריד את הכיפה, מה אתה עושה? כל מיני כאלה. אבל הספיק לי הבן אדם האחד הזה, שהראה לי שבסוף האמונה שלנו, היא מחברת אותנו למשהו אחד. ואם אני מספיק ער לראות את זה כאדם יהודי, אז זה לא משנה לי אם את רפורמית, זה לא משנה לי אם את חרדי, זה לא משנה לי. משנה לי החיבור ומשנה לי ההבנה של הדווח הרחוק. זה מבחינתי גם, שוב, כל זמן שיש התקדשויות בינינו בתוך העם, יש מידות, יש דין שפועל על העם, אז דין ירד למטה. זה מבחינתי מה שקורה כאילו במציאות הזאת, שהיא גם רוחנית וגם גשמית ביחד. המחשבה על איך אלוהים של אחרים פוגש את אלוהים שלי, ומה אלוהים שלי יודע לתת ומה אלוהים שלך יודע לתת. זה פשוט משקף לי את המקום של המציאות שאנחנו נמצאים בה. אני מבינה מה אתה אומר. זה מעניין. לי אין הרבה תשובות על אלוהים, חוץ מזה שכששאלו אותי למה את מאמינה באלוהים, אז עצרתי והסתכלתי על כל מי שאני מעריכה בעולם הזה, כל האנשים שקרובים אליי, כל האנשים שאני מאחלת לעצמי להיות חלק מהם, והבנתי שהמשותף לכולם זה שהם מנסים ללכת בדרך של התורה. והבנתי שיש פה מתכון, ויש פה ספר הוראות שכתבו לי, אני לא צריכה לכתוב אותו, ללחיות חיים שעושים אותך טוב יותר, וללחיות חיים משמעותיים, והבנתי שזה מה שאני מאחלת לעצמי, ולפעמים זה גם בלי הרבה שאלות. אמרתי את זה כבר באיזה סרטון, גם אם משה היה להסיד, גם אם הרבנים שכתבו את זה היו אנשים רעים, אני רואה את התוצאות בשטח שזה אנשים טובים, מי שהולך בדרך הזאת שנכתבה. אני רוצה את המתכון הזה גם לעצמי. אני לא הולכת בו עכשיו, כאילו, אתה רואה אותי, אני שבת, הכל, אבל אני מאחלת לעצמי את זה, כאילו, ללא ספק. מאחלת לעצמי להיות כמו האנשים האלה שאני מעריכה. מאחלת לעצמי להיות כמו אמא שלי שהרגילה את עצמה לעלות חום כשמדברים בגוף שלישי לידה. מאחלת לעצמי, כאילו, אבא שלי כאילו איש חסד באמת. וברור שזה יכול לבוא גם ממשהו אחר שהוא לא התורה. אבל התורה פשוט מביאה לך את זה, וזה כתוב, ולמה, כאילו, אני באמת אומרת למה ללכת מסביב אם יש לך, כאילו לא לך, כאילו. יש אדם פשוט, ספר חוקים כתוב, לך להיות אדם טוב יותר, ולך להיות שיהיה לך טוב יותר. וכאילו, אני באמת בעיניים עצומות, מאחלת לעצמי ללכת בדרך הזאת. עכשיו לא. עכשיו אני... אבל אני חושב שגם עכשיו את הולכת בדרך הזאת. עכשיו אני בדרך. כי עכשיו אני אגיד לך מה, אני התרחקתי מאוד, אבל זה היה כל הזמן לשם התקרבות, כאילו. לרגע לא אמרתי אין אלוהים, לרגע לא הטלתי ספק בקיום שלו, לרגע לא הטלתי ספק בתורה. תמיד הערכתי, תמיד, זה כאילו, אף פעם לא היה משהו שהתרחקתי ממנו גם מחשבתית, רק חיצונית. באמת עשיתי את זה כדי לא להתרגל. כדי לא להתרגל ליטול ידיים, כדי לא להתרגל, כאילו, לחכות 6 שעות או 3, כאילו, ממש... כי אני מעריכה את התורה ולא בא לי להתרגל אליה. אבל מבחינתי, הסיפור הזה של האמונה מתחיל ונגמר, כאילו, יש עוד ניואנסים, אבל כאילו, ברמת העיקרון, בזה שיש לי ספר, ויש לי מתכון מפורט עם כמויות והכל, לך להיות אדם טוב יותר. וזו התכלית שלי בעולם מבחינתי, להיות אדם טוב יותר. Yes. זה מיוחד, זה מעניין, זה גם מעניין לראות איך זה נפגש בעולמות אחרים, כאילו, את יודעת, גם בקצוות כל כך שונים.